לשאול שאלות אפיקורסיות, או עצם השאלה היא פגיעה בכבוד התורה. תשובה, אומר המהר"ל, הפוך. אם אתה אוסר לשאול שאלות אפיקורסיות, זה פגיעה בכבוד התורה, כי בזה אתה רוצה לומר שאין לנו תשובה. אם אין לנו תשובה, בוודאי שצריך להשתיק את השואל. אבל אם יש לך תשובה, מה הבעיה? שישאל ותענה לו. אבל אולי השאלה זה שטויות. למזל השאלה שטויות, תוכיח לו שזה שטויות. אי אפשר סתם לומר שטויות. תוכיח לו שזה שטויות. גם זה תשובה. אבל אתה לא יכול לומר לבן אדם, אל תשאל שאלה. הרמב״ם שאל שאלה בהלכות תשובה, פרק ה', אני חושב. שאלה ידועה. אומרים, זו השאלה הראשית. אם יש בחירה חופשית, אז איך יש, איך השם יודע הכל מראש? השם יודע הכל מראש, כן או לא? כן. הוא יודע אם אני אברך ברכת המזון? כן. אז עכשיו אני לקוד. אם הוא יודע שאני לא אברך, אני לא יכול לברך, אז מה אני אשם? או שהוא יודע שאני לא אברך, ובכל זאת אני יכול לברך. אז הוא לא יודע. אז הרמב״ם עונה מה שעונה. אומר הרב"ד, למה שאלת את השאלה הזאת? כי אולי יש אדם שלא חשב על השאלה, והתשובה שלך לא תתקבל עליו. אז סתם סיבכת בן אדם. אל תשאל שאלות כאלה. אומר הכסף משום, הדבש לא זוכר מי. מה פירוש אולי יש בן אדם שלא שאל? כל אדם שאל את השאלה הזאת. זו לא שאלה כל כך מסובכת. כולם שואלים. יום אחד באה קבוצה, איפה שהייתי גר, ואז המדריך של המכון, לא יודע מה, על מה לדבר איתם? על מה אתה שואל אותי? אני לא מכיר אותם. תשאל את הרם שלהם על מה לדבר. שאל את הרם. אמרתי, תשאל את הרם 10 בעיות שמטרידות את החבר'ה. הוא לא יודע, 5, 3, 1, הוא לא יודע מה מטריד אותם. אמרתי לו, תדבר אם יש אלוהים או אין אלוהים. זה השאלה. טוב, נתן שיעור, יש אלוהים, אין אלוהים. בהתחלה, הוא מדריך דוגרי. שאל, מי שלא מאמין באלוהים, ירים אצבע. אף אחד לא ירים אצבע. בסוף הוא אומר לי, למה אתה נותן לי שאלות כאלה, שזה לא מטריד אף אחד? אמרתי, מי לא מאמין באלוהים ירים אצבע, אף אחד לא ירים אצבע. אמרתי, שאלת את זה בפני כולם, כן, נו מה. אחר כך למחרת אומר, אחרי השיעור באו כמה חבר'ה, אמרו לי, תגיד, אתה לא נורמלי? אתה שואל את זה בפני הרם? אתה רוצה שיזרקו אותי מהישיבה התיכונית? אנחנו לא מאמינים באלוהים, אנחנו שמחים לשמוע מה שאתה מדבר. אבל תשאל דברים כאלה בפני הרם, זכרתי את זה. פעם הייתי נותן שיעורים כל יום חמישי בלילה במדרשת עופרה לבוגרי, לתלמידי י"ב, אולפנות, ישיבות תיכוניות. אז הצד השווה, הם נרדמו ואני נרדמתי. אמרתי, תשאלו שאלות. שאלו שאלות צמחוניות. האם מי ששכח, אם הוא שכח, יעלה ויבוא? הוא שכח, אם הוא שכח. טוב, כולם נרדמו. אמרתי, בבקשה, תעבירו לי פתקים עם שאלות. פתקים עם שאלות, יורים בטווח אפס. מי אומר שיש אלוהים?
ואם יש אלוהים, אין לו מה לעשות בחיים שלו, אלא לעשות לנו צרות, והעולם מלא מחלות וצרות, ושואה וטרור, פומפליוזם מכל הכיוונים. יורים, ומי אומר, צריך גם מצוות האלה, מצוות האלה סתם, מטומטמות, מטופשות, והקרחת והברה קוראים, היו גם שאלות נחמדות. בת שואלת, האם צריך שרבול עד הכף היד, או שמכסה את הבוהן? כי כתוב ששאול לא ראו, לא עקב ולא גודל, אז האם צריך לכחסות ככה? אני אוהב שאלות האלה, אבל זיהיתי את הכתב. זה אותו כתב של אחת ששאלה, האם בכלל יש אלוהים? זאת אומרת, אם מתלבטת, אם יש אלוהים או אין אלוהים, ובמקביל, היא רוצה להיות צנועה לכסות את הגודל. הקיצור, מבולבלים, יורים, לכל הכיוונים, שאלות, כבדות וכו'. אז אתה רואה שזה מטריד אותם. אז צריך לענות. זה בלתי אפשרי. כמו אחד שבא אל הרב, אומר הרב, זה חבר, הוא ביקש ממני שישאל שאלה. הוא מתבייש לשאול, אז הוא ביקש שישאל במקומו. אומר הרב, חבל. היה יכול לשאול בעצמו ולומר שזה בשביל חבר. טוב, הקיצור, מותר לשאול שאלות. זה לא, השאלות האלה הן שאלות ידועות. אלא תאמר, אבל זה אפיקורוס. כבר אמרו, הגדר של אפיקורוס זה לא מי ששואל. מי שאפיקורוס הוא לא שואל, הוא יודע. זה לא מי שמסתפק, זה לא נקרא אפיקורוס. זה גם בעיה שהוא מסתפק, אבל זה לא נקרא אפיקורוס. אפיקורוס זה מי שטוען ודאי. הוא טוען ודאי, נגיד שאין אלוהים. איך אתה יודע? בדקת? בדקת בכל היקום, בכל ההוויה? לקחת כמה גדודים לסריקה? ובדקת אם אין? אתה אומר שטויות. אתה לא יכול לטעון שאין. אתה יכול לטעון, אני לא יודע, אני משוכנע. מי שטוען שאין, הוא שקרן. איך הוא יכול להיות בטוח שאין? אני בטוח שאין אווז שחור, לא אווז, ברווז, ברבור, ברבור. אני בטוח שאין ברבור שחור. איך אתה בטוח? שגילו אוסטרליה, היו ברבורים שחורים. אתה לא יכול לומר אין ברבור שחור. אני בטוח שאין ארנב עם קרניים. כן, איך אתה יודע? בדקת את כל הארנבים על פני כדור הארץ שהיו הווים ויהיו, הנה יום אחד מצאו ארנב עם קרניים. זאת אומרת, אתה, אם אתה אדם רציני מדעי, אתה לא יכול לטעון ודאי. אתה יכול לטעון ספק. אני לא יודע, אני לא משוכנע שיש אלוהים, שתורה מן השמיים, שיש השגחה אלוקית. מי שטוען ודאי, הוא שקרן. אבל מי ששואל, הוא לא שקרן. נוסף לך, מסביר הרדב"ז בלשונות הרמב"ם, כדי להיות כופר צריך לדעת את החלק הסותר. זאת אומרת, אי אפשר לכפור בדבר שאתה לא מכיר. איך זה? כשהייתי פעם רכז סניף בני עקיבא, הייתי פוגש פעם רכז סניף השומר הצעיר. כי הוא היה סטודנט, גם הייתי סטודנט. היינו אוכלים יחד במסעדת הסטודנטים, הכשרה כמובן. הוא אמר לי, תראה, קיבלתי ספר מהנהלת, שם זה לא נקרא הנהלת, זה נקרא הנהגת. הנהגת השומר הצעיר. הסתירות בספר בראשית. אמרתי לו, בספר בראשית למדתם? הוא אמר לא, אמרתי לו, נו, איך אתה יכול ללמוד את הסתירות בספר בראשית
אם לא למדת ספר בראשית. אמר נכון. שלח לי מדריך, ילמד אצלנו בסניף ספר בראשית. אחרי שלומדים, אפשר להקשות קושיות. אפשר להקשות קושיות על מה שלא מכירים. אחד אומר, אני כופר בתיאוריה של איינשטיין. ואתה למדת? חס וחלילה, מה? אלמד דברי כפירה? אז הוא לא כופר. הוא לא יודע מה איינשטיין אמר. ואחד סיפר לרב קוק, אני, התנ"ך, אני כופר בתנ"ך. אמר רב קוק, גם אני. מה? התנ"ך שלך, גם אני כופר. ושם מבין את התנ"ך, גם אני כופר. זה לא המצאה של הרב קוק, זה כבר רבי ישראל רב רבנאל אמר. שהרבה פעמים המאמין מסכים ממה שהכופר אומר. והכופר מסכים עם מה שהמאמין אומר. כלומר, מה שהכופר כופר, גם המאמין כופר. ומה שהמאמין מאמין, גם הכופר מאמין. הם, בסופו של דבר, הם חושבים אותו דבר. אז שיגידו, יגידו. יש מה שנקרא מכשולים של דיסקומוניקציה טרנס-קולטורלית. תרגום, כשל תקשורתי בין תרבותי. כלומר, אנשים מתרבויות שונות אומרים אותו דבר במילים שונות ודברים שונים באותה מילה. אז הם מתבלבלים. אחד אומר אלוהים, הוא לא מתכוון אותו דבר. אחד אומר אלוהים גדול, אלוהים, אלוהים. רגע, בואי נה. כשאתה אומר אלוהים, למה אתה מתכוון? לטבע. לא, חזרנו לשפינוזה. הוא כופר. רק הוא משתמש במילה אלוהים כדי לדבר על הטבע. אז לכאורה אתה יכול ליפול בפח לחשוב שהוא מאמין? כשהרב ציודה נפגש עם ביאליק, ביאליק דיבר אלוהים, אלוהים, אלוהים. אמר מה הרב ציודה? כבודו אומר אלוהים, אלוהים. לאיזה אלוהים כבודו מתכוון? מה כבודו חושד בי הנהלו? אלוהים של התורה, של רבותינו הראשונים, האחרונים, ודאי. מה כבודו חושד בי? ודאי אפשר לחשוד. כי שפינוזה טען. מה זה אלוהים? זה הטבע. דאוס סיבי. נטורה, דאוס, האל, סיבי, כלומר, נטורה, הטבע, זה בלטינית. זה נס ששפינוזה כתב בלטינית, כי אף אחד לא מבין. אם היה כותב בעברית וכולם היו מבינים, איזה חורבן הוא היה גורם בתוך היהדות. גם ככה הוא גרם חורבן שאי אפשר לתאר. בעקיפי עקיפין, אבל אם היה כותב בעברית, אוי ובוי. אלא יחרימו אותו, אז הוא כתב בלטינית. מי מבין לטינית? בקיצור, אז לכן, אומר הרמב״ם, יש לי רעיון. אני אכתוב מילון. 70 פרקים ראשונים מורה נבוכים, זה מילון. השם יושב, השם דיבר, ולהסביר לך מה זה. אנחנו נכתוב מילון, כמעט כל הקושיות תיעלמנה. הן נובעות מאי-הבנה. כמו שיש חותנת, שתי סבתות, אחת אשכנזיה, אחת ספרדיה, אז אחת אומרת, נכד שלנו, אומרת אשכנזיה, נחס. מה? הנכד שלי הוא נחס? לא, נחס הכוונה נחת. אז זה... דוגמה של דיסקומוניקציה טרנס-קולטורלית. זה לא אותו דבר. נחת זה טוב, נחס זה לא טוב. ככה בדברים יותר חמורים. לכן, לגבי הכופר, בדור שלנו, זה נדיר כופר. יש, ודאי יש. היה כופר אחד כזה,
פעם רבינו הרב ציודה היה באיזה אירוע, אז הרב הראשי, הרב ניסים, הציג ענה על הקיר. על המקום הוא סובב את הראש וזז. אסור להסתכל בני רשע. אבל זה פוגע מעליב. אסור להסתכל בני רשע. על המקום הוא סובב את הראש. הוא כופר אמיתי. מצופה מבית ומחוץ בכופר. אבל רוב הכופרים הם לא אמיתיים. הם מתלבטים. הם שואלים שאלות. מותר לשאול שאלות. ולא מכירים עד תום את החלק הסותר. כדי להכיר את החלק הסותר, צריך ללמוד הרבה. אחרת לא יודעים במה מדובר. בגלל שתי הסיבות האלה. וכופר אמיתי הוא לא שואל שאלות. הוא יודע את הכל. הוא מוכן לתת לך שיעורים של כפירה. כמו ברוסיה. ברוסיה יש לימודי כפירה, ודאי. לומדים אתאיזם. לבגרות. 3 יחידות אתאיזם. 5 יחידות אתאיזם. לא לומדים אתאיזם. אפשר לעשות M.A. B.A. דוקטורט באתאיזם. יש אחד שכחתי שמו. הוא מלמד מכון מאיר. הוא גר שם. איך קוראים לו? הרב ראובן פיירמן. הוא עשה דוקטורט ברוסיה, אחרי שהוא עלה לארץ, אבל הוא עשה מפה לשם דוקטורט ברוסיה, האתאיזם במשנת הרב קוק. ועל זה הוא קיבל דוקטורט. מה הרב קוק אומר? זה דוקטורט, לא? אתאיזם במשנת הרב קוק. לא יודע אם הם הבינו שם, סתם לא הבינו כלום. אנחנו בקושי מבינים, אז הגויים האלה, הם יבינו מה אומר הרב קוק. רגע, מה אתה שואל שאלות אפיקורס יוצא החוץ? כן, מה? מה לגבי אותו דבר. זה אותו דבר. זה סוג כפירה, סוג וכו'. אדם הוא שואל, מותר לו לשאול. ללמוד ודאי אסור ללמוד. בשביל מה ללמוד? כדי לדעת מה לענות. בשביל מה ללמוד? קודם כל, זה אסור ללמוד. הרמב״ם. נלכות עבודה זרה. פרק ב' הלכה ב' ג' אסור ללמוד דברי עבודה זרה ודברי כפירה. כי זה לכלוך. זה צורה. יותר גרוע. זה צורה רוחנית. האם מותר לברבר בצורה? בשביל מה? כדי לדעת מה איך לנקות. לכן אסור ללמוד. בסדר, מהצד שלהם זה צריך ללמוד. אתה חושב זה מסובך כמו סוגיה בפסחים? זה שני הפירושים. הווה שקול ללמוד תורה, ודם מה שתשיב לאפיקורוס. מתוך שתהיה שקול ללמוד תורה, ממילא תדע מה להשיב. אבל צריך להיות שקול. אם אתה רק לומד קצת תורה, לא תדע מה להשיב. אבל אם אתה שקוד, לומד הרבה תורה, אתה תדע מה לענות. אתה לא צריך ללמוד את הדברים שהם אומרים. זה גם ביטול תורה. גם אם זה לא היה כפירה, זה ביטול תורה. אבל אין צורך בדבר הזה. אם יש שקוד, אז במילא אתה יודע מה לענות. ואם יש כמה דברים שאתה צריך לדעת מה הם אומרים, אז זה כבר מובא בראשונים ובאחרונים. הוא טוען 1, 2, 3, וגמרנו, לא. לא צריך בשביל זה, הכל הכל, נתעמק שעות על גבי שעות. פה זה לא רוסיה, ואל תעשה תואר ברוסיה. אתה רוצה לעשות תואר ברוסיה, לקבל דוקטורט ברוסיה, מה תעשה עם הדוקטורט? פרנסה, ברוסיה. זה אמרתי עליהם כדי להסביר. שמלמדים אתאיזם. והם מדברים ודאי. ודאי שאין אלוהים. בסדר. אז הם כופרים, לא יודע מה זה אומר. לא יודע מה קורה שם. רק הסברנו שהאפיקורסים אצלנו, א', הם לא יודעים את החלק הסותר, או ב', וא',
הם שואלים. אם הוא שואל, אז הוא מסופק. זה לא נקרא, זה לא אפיקורוס. ולכן, כי אפיקורוס אמיתי הוא לא מקשיב. כתוב, אל תן כסיל כיוולתו. חבל על הזמן. לענות לו. פקר תפי. אל תענה לו. אל תתייחס. תגיד לו שלום, תודה רבה. לא, לא צריך להתייחס. חבל על הזמן. חבל לריב עם הדוד שלך, הכופר, זה רק מקלקל את האווירה והאוכל פחות טעים. עזוב. על מה דיברנו? כן. אבל, אבל לגופו של עניין, אם אדם רוצה לשאול, מותר לו לשאול. מותר לשאול כל מה שרוצים. אי אפשר לומר, השאלה הזאת היא שאלה אסורה. היא שאלה מותרת. מה, למה היא אסורה? אם אדם מוטרד. אם הוא לא מוטרד, אז בשביל מה אתה שואל? אנשים שואלים אותי שאלה, שלשום אני אשפח לי וזה, ואז מה אתה שואל? מה לעשות? לא, על העבר. עזוב אותי על העבר. שמספיק כאב ראש על ההווה, אני צריך עוד לדון על העבר. מה היית צריך לעשות עם הכפית? עזוב. אבל אם אדם הוא מוטרד, זה מותר לו לשאול? אולי מצווה עליו לשאול. אם הוא לא ישאל, איך הוא יקבל תשובה? מסכן שאינו יודע לשאול. עד תח לו, לעזור לו, לשאול. ספר הכוזרי עוזר לשאול. שואל כל מיני שאלות. הנה, איך אתה יודע איזה, יודע איזה. אומרים, קוראים לזה השיטה הסוקרטית. לא צריך סוקרטס. סוקרטס היה הולך בשוק, והיה שואל את האנשים ברחוב, מה אתה אומר על זה, מה אתה אומר על זה, מה אתה אומר על זה, עד שהיה מסבך אותם. מי שחשב שיודע את הכל, סיבך אותו. מי שחשב שהוא לא יודע כלום, היה מוציא ממנו את התשובות לכל השאלות. אמר, אני מיילדת. אמא שלי הייתה מיילדת, אני מיילדת של השכל. טוב, בסוף דנו אותו למוות, כי הוא עורר שאלות, וזה לא מצא חן בעיני השלטון, אז דנו אותו למוות. אמרו לו, התלמידים, בואו אנחנו נבריח את כבודו. למה נבריח? מה הבעיה? מה? הגוף הזה, זה מכביד. מוריד את הגוף, תעולה למלתחה, הנשמה עולה למרומים. למה לא? בשביל זה לברוח? זה לא נורמלי? לא, וזה. רוצים שיש תרעל, יש תרעל. אבל למעשה, אם רוצים להרוג אותך, עדיף לברוח. לכן, אבל זו השיטה, הוא שואל, אתה לא יודע לשאול, אז הוא עוזר לך לשאול. עכשיו אנחנו לא צריכים אותו. ספר הכוזרי, בנוי ככה. מלך הכוזר, הוא שואל שאלות מאוד כבדות, מאוד נוקבות, מלך הכוזר. טוב, יש שאלות שהוא שואל שאנחנו כבר לא צריכים, יש שאלות חדשות שאנחנו צריכים היום. אז מה הבעיה? אז רבה, הרב קוק, שואלים אותו שאלה, הוא לא מתעצבן, הוא סס על הקרב. זה מעניין, זה מעורר, זה מציס, זה להבדיל. כמו כל שיעור גמרא צריך להתחיל, יש סתירה ברמב״ם. אם אין סתירה ברמב״ם, אז על מה נדבר? יש אומרים שרבי דוד הנגיד, נכדו של הרמב״ם, תירץ את כל הסתירות שברמב״ם. מזל שהספר הזה נעלם. זה היה סוגר את כל הישיבות, כל הפרנסה של כל הרמיות. בסדר, הוא סס על הקרב ששואלים אותו שאלות. יש למדן פעם אמר, אולי למישהו יש שאלה. יש לי המון תשובות ואני לא יודע על מה. אז אולי יש למישהו שאלה. זה השאלה. עכשיו אני זוכר. על זה, כך כתוב הגמרא, עליך אמרו חכמים ככה. על זה, על זה. כי התורה והגמרא זה תשובות בלי שאלות. השאלות לא מופיעות. נדיר שהשאלות מופיעות. וכי תאמר מה נאכל בשנה השמינית. וכי תאמר מה נעשה עם כל האויבים הרבים מאיתנו, שהם אנחנו רק פה 7 מיליון והם 350 מיליון פלוס או 2 מיליארד שעוזרים. שאלה טובה. זה התורה מביאה.
ואם יש נביא שקר, איך נדע מי הוא נביא אמת? זה כתוב 4-5 פעמים בתורה. וכי תאמר, ואמרת. אבל על פי רוב, בתשובה, בתורה, במשנה, בגמרא הראשונית, יש רק תשובות בלי שאלות. והאדם יש לו שאלה, אתה חמוד. עכשיו אני יודע על מה התשובה הזאת. זה מאדיר, זה מגביר את הערך של הלימוד שבא עם השאלה. מאויבי תחכמני, מהאויב, היריב, הרוחני, אני אנסה יותר חכם, כי אני יודע מתוך ההפך, התחלת המהר"ל, נצח ישראל, ידיעת ההפכים, אחת. אני מבין יותר טוב דבר בעזרת ההפך. על כל פנים, ודאי אדם מותר לו לשאול שאלות, הוא לא צריך לומר זה בשביל חבר שיתבייש, הוא יכול לומר אני שואל, וכולו, זה לא בעלי האמונה, הם בעלי ספקות. אבל יש אדם אין לו שאלות. זאת אומרת, אתה רוצה ממנו. מה, חייבים לשאול שאלות? חייבים להיות מחשובניק מדופלם? לא. מידות הראייה, ערך אמונה. האמונה לא חייבת להיות מלאה העמקה. העיקר שהיא תהיה כנה, ואדם לא מרמה את עצמו. הוא לא חייב. חייב, כל הקושיות, הוא לא חייב. היה אחד בא לישיבת מרכז הרב, מלא שאלות. הביא אותו למחשובניק הראשי, אמר לו, אתה צודק, זה שאלות, צריך לשאול שאלות, אשרי מי ששואל שאלות, כמו שאמרתי קודם, וזה וזה ענה לו, לא סיפק אותו. טוב, בוא לרב ציודה. הרב ציודה הקשיב, שם ידו על ידו, ואמר, אל תדאג, אתה יכול להניח תפילין. חייך! ויצא. זה מה שהוא רוצה לומר. זה מה שרצה לשמוע, שיכול להניח תפילין, ולא לדאוג, ולא לקבל שיעור באמונה. אז מה? אז כלום. הוא כזה. אני מכיר אנשים שאלו שאלות כאלה של תפירה את הרב ציודה, הוא אמר, רגע, ייקח לי זמן לענות. לפעמים לקח לו שנה לענות. כל שבוע שיעור עד שהוא ענה. ולפעמים הוא ענה ב4 מילים. תלוי מי עומד מולו, ענה ב4 מילים. ולפעמים שנה שלמה לענות לשאלה. תלוי באנשים. יש שאלות? מפחדים. וכמו שאחד, תעמולן, קומוניסט ברוסיה, בא לבית החרושת, נתן הרצאה. כן, הקומוניזם זה הביא אושר לכל המין האנושי, זה וזה. יש שאלות? אז אושר לכל המין האנושי, למה לכבודו יש קדילק ואני אין אוכל בבית? אני שמח שאתה שואל שאלות כאלה. אני אוהב שאלות כאלה. זו שאלה שצריכה התייחסות אפילו. אחרי ההרצאה, בוא אליי ואני אסביר לך. שנה הבאה, עוד פעם הוא בא, כן יש שאלות כאלה. איפה נעלם הבן אדם ששאל את השאלה לפני שנה? טוב, עד כאן.